שלום, זאת סדנה לפחדים, ואני שמי מוני, וגם לי יש פחד. אני פוחד מצעקות. אתם יודעים, א', ה', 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 סימן קריאה? אוקיי, אני מציע שבשלב הזה פשוט תתחילו לספר לי קצת על עצמכם. קוראים לי יובל ויש לי פחד מהתנצלויות. סליחה? מהתנצלויות? כן. אני מאוד מצטער. כל סוג של התנצלות? כן. אז אנחנו פשוט נצטרך להימנע מזה. שמך? שמי ריקי, ולי יש פחד מדברים שחוזרים על עצמם. פחד מדברים אני מצטער. ושמך? שמי קרן, ויש לי פחד מרגעי שקט מביכים. כמה זמן השקט צריך להיות? השקט הזה היה ממש גבולי. אז אנחנו פשוט נצטרך לדאוג שהשיחה תזרום כל הזמן. בינגו. שלום, אני שמוליק. איחרתי, אני מצטער. שמוליק, אני מציע שתכיר את האנשים. זאת ריקי, ויש לה פחד מדברים שחוזרים על עצמם. אני מצטער. מה הבעיה שלך? אני שומע פחדים של אנשים אחרים, אני נובח. אני שמי מוני, יש לי פחד מצעקות. א', ה', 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 סימן קריאה. כן, וזאת קרן, יש לה פחד מרגעי שקט מביכים. בואו נשתדל שהשיחה פשוט תמשיך לזרום כל הזמן. הוא כבר אמר את זה קודם. סליחה? חברים, אני מציע שנתקדם, אוקיי? זה יובל, יש לו פחד מהתנצלויות. אני מצטער. טוב, יובל, אני מציע שתספר לנו מתי הבעיה שלך התחילה. אוקיי, הכל התחיל כשלבשתי פעם ראשונה את הגרביונים של סבתא שלי.